לפני שבוע היה יום השואה, יום אחר, גם קשה, בעיקר מדבר ליהדות העולם, ליהודים. יום הזיכרון זה יום יותר ישראלי. אתה מרגיש אותו דבר היום ביום הזיכרון וביום השואה? לא, כי באמת יום השואה זה משהו אחר, כי זה לא נקרא לזה ציוני, זה לא ישראלי, זה מראה על העם היהודי. כלומר, כי המון שהיו שם לא היו קשורים ישראל, והמון שזה אפילו לא הייתה עדיין ישראל, ולא נלחמו למען שום דבר. ולעומת זאת יום הזיכרון לחללי צה"ל, זה אלה שנפלו בגבורה למען ישראל. אתה אומר לי שיום השואה הוא אחר מבחינתך מאשר יום הזיכרון. אתה מרגיש אחר. אתה יכול קצת להרחיב, מה אתה מרגיש שונה בין יום הזיכרון לחללי צה"ל ויום השואה? מה אני מרגיש שונה? זה, לא יודע איך להסביר את זה, אבל אני עצוב באותה מידה עד כמה שנפלו וקורבנות, גם בשואה וגם במלחמות ישראל. אבל זה אחר, כי אמרתי, כי אני רואה בעצמי, שזה שואל מעניין, נגיד שאני ישראלי, ישראלי יהודי. אני לא יהודי ישראלי, אלא ישראלי יהודי. ולכן שיום זיכרון לחללי צה"ל נוגע לצד הישראלי שבי, ולעומת זאת יום השואה נוגע לצד היהודי שבי. האם הנוער הישראלי היהודי חרד? לאנשים כמוך. האם לדעתך, ילדים כמוך, בגיל שלך, חרדים לעתיד, כאשר הם כל שנה עומדים דום וחושבים על הצעירים שנפלו, על האנשים שנפלו, האם זה נותן לך תחושה שיפלו עוד ילדים, עוד אנשים, או מתקרבים אולי לסיום הסכסוך הזה? הסכסוך הזה, לפי דעתי, לא ייגמר לעולם, או לפחות בתקופה שאני אחיה בה. אבל למרות שכל הכאב הצער, זה גם איכשהו נותן אינספירציה, זה נותן לנו עוד עוצמה להגיד, השראה, אנחנו רוצים להצטרף לצה"ל, אנחנו רוצים להראות שאנחנו לא ניכנע, למרות שזה. כי זה גם, זה צריך את זה, וזה בדיוק ההפך, המשפעה היא בדיוק אחרת. אני רוצה להתגייס לצה"ל, אני לא פוחד, אני לא רוצה ליפול בצה"ל, אבל... חס וחלילה. אבל אני רוצה להתגייס. גם בתור קרבי אפילו. אם אתה יכול עכשיו למסור מסר לנוער, לילדים ולצעירים בני גילך בכל העולם, יהודים ולא יהודים, מה היית אומר להם למצלמה של אינפו לייב טיווי? מה הייתי אומר להם? הייתי אומר להם, תנו לחיות. פשוט כי אתם הכי משפיע על העתיד. ואם כשאתה מדבר על הנוער האסלאמי, שכל ליבו מלא בשנאה כלפינו, כי כמו שאמרה גולדה מאיר, יהיה שלום, רק שההורים הערבים ילמדו את הילדים הערבים שהם קודם לחיות ואז ישנו אותנו, לפני שלמדו אותם קודם ישנו אותנו ואז לחיות. וזה לא ייגמר ככה לעולם כל עוד זה יימשך השטיפות מוח הנרות שיש כלפינו. ולכן תנו לחיות, חיים פעם אחת, תנו לחיות באושר. תנו לחיות, זאת אולי המילת סיום של תבור, תלמיד תיכון, אזרח צעיר בן 16, ישראלי של מחר, ש... גם הוא, ועם עוד הרבה אחרים כמובן, הצטרף למעגל של ההגנה למדינה, כי הסכסוך תראה מסתיים. תנו לחיות, בתקווה גם כן שהאלה שעד כה לא נתנו לישראל ולישראלים לחיות בשלום, יצטרפו אולי הפעם לשלום של האזור כולו.